מתחילים עם סיכום אירועי השבוע ליד המיקרופון אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. הממשלה השלישית של המפלגה הסוציאל דמוקרטית ומפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטיים בבוקרשט ערכו השבוע סקירה לאחר 6 חודשים מכניסתה לתפקיד. גידול בהכנסות לתקציב המדינה, גידול בהשקעות וקליטה טובה יותר של קרנות מימון אירופיות הם חלק מהישגיה של הממשלה הנוכחית, שהוצגו ביום שני על ידי ראשת הממשלה יוריקה דנשילה, אשר הזכירה בין היתר את הצעדים שנועדו לעודד את שוק העבודה והתוכניות לתמיכה בחקלאים. יוריקה דנשילה ציינה כי ב6 החודשים הראשונים של שנה זו נכנסו לתקציב כ-15 מיליארד לי, כלומר ב-3.2 מיליארד יורו יותר לעומת התקופה המקבילה אשתקד. הכפלת שכרם של עובדי מערכת הבריאות וגידול ב-25% בשכרם של המורים נכללו בפרק צעדים סוציאליים. אושרו 13 מיזמים גדולים להשקעות אסטרטגיות, שמתוכם 4 בתשתיות תחבורה, והושלמו 192 קילומטרים של קווי חשמל המאפשרים חיבור למדינות שכנות הונגריה וסרביה. יושב ראש המפלגה הלאומית ליברלית מהאופוזיציה הפרלמנטרית של הימין, לודוביק אורבן, מתח ביקורת קשה על פעילות הממשלה, ואמר כי הממשלה הנוכחית בעצם בלמה את הגידול הכלכלי של השנים האחרונות והפחיתה את כוח הקנייה של תושבי רומניה. ראשת הממשלה יוריקה דנשילה, שהייתה בביקור השבוע בפודגוריקה, אישרה מחדש את תמיכתה של רומניה עבור גיבוש הנתיב האירופי של מונטנגרו. ראשת ממשלת רומניה התקבלה על ידי הנשיא מילו דוקנוביץ' ושוחחה עם מקבילה דוסקו מרקוביץ' ועם יושב ראש הפרלמנט איוון ברז'וביץ'. גברת דנשילה מסרה את הבטחתה כי מערב הבלקנים יהיה בראש סדר העדיפויות במסגרת כהונתה של רומניה כנשיאת מועצת אירופה במחציתה הראשונה של השנה הבאה, ובוקרשט תציע את מומחיותה והסיוע הטכני הדרוש להצלחתו של הליך זה. בנוסף, ראשת הממשלה דנשילה בירקה את מונטנגרו על הצלחתה להצטרף לנאטו, תוך הדגשה כי רומניה היא בעלת ברית וחברה אמיתית של פודגוריקה. ביקורה של ראשת ממשלת רומניה במערב הבלקנים המשיך עם ביקור ברפובליקת מקדוניה, שם נועדה עם הנשיא ג'ורג'י איוונוב, ועם ראש הממשלה זורן זייב, ועם יושב ראש הפרלמנט טלת ג'אפרי. בין נושאי הדיונים נמנו הזדמנויות לפיתוח יחסים דו-צדדיים. משרד המשפטים הרומני הודיע ביום שישי כי כל 4 המועמדויות שהוגשו עבור תפקיד התובע הראשי של הפרקליטות למאבק בשחיתות נדחו, וכי הליך המיון יתחיל מחדש. לפי הודעת עיתונות, מוערך כי אף אחד מן המועמדים אינו עומד בדרישות למינוי כראש הפרקליטות למאבק בשחיתות. ביום חמישי, 4 שנרשמו למיון לתפקיד עבור ראיון, פלורנטינה מריקה, תובעת ראשית במחלקה למיגור השחיתות במסגרת הפרקליטות למאבק בשחיתות, קריסטיאן לזר, סגן התובע הראשי במחלקת חקירות פליליות במסגרת הפרקליטות הכללית, מריוס יעקוב, סגן תובע ראשי בפרקליטות למאבק בשחיתות, ואלנה גרקו, תובעת ראשית במחלקה במבנה המרכזי של הפרקליטות למאבק בשחיתות. תפקיד התובע הראשי של הפרקליטות למאבק בשחיתות התפנה בעקבות הדחתה של אורה קודרוס הקיובשי מתפקיד זה, באמצעות צו שניתן ב-9 ביולי על ידי נשיא המדינה קלאוס יוהניס, אשר הוציא לפועל את החלטתו של בית הדין החוקתי של רומניה בעניין זה. האסון ביוון, שאחדים תיארו אותו בכלי מידת תנכי, לא נתקל באדישות מצד רשויות רומניה, אשר באו להציע את עזרתן לנפגעי השרפות הנוראיות שפרצו בתחילת השבוע. ביום רביעי, רומניה שלחה 2 מטוסים לתמיכה בשלטונות יוון, יחד עם 20 חיילים הפועלים תחת תיאום עם מוקד פיקוד שהוקם על ידי רשויות יוון. מטוס C-27J, ספרטן, שיועד עבור כיבוי שרפות, משיק באופן מדויק קופסאות קרטון המכילות כל 1,000 ליטרים של מים, והמטוס השני של חיל האוויר הרומני, מסוג הרקולס C-130, מספק תמיכה לוגיסטית. מחזיקת הכתר המלכותי הרומני ויושבת ראש הצלב האדום ברומניה, הנסיכה מרגרטה, מסרה ליוונים את חמלתה. הצלב האדום ברומניה כבר שלח מכספי החירום שברשותו 3,000 יורו למוסד המקביל ביוון, כסיוע ראשון. בתורה, הפטריארכיה האורתודוקסית הרומנית הורתה לכל הדיוקסיות שלה ברומניה ובחול להציע את תמיכתן הכספית לנפגעים, והודיעה על פתיחת מספר חשבונות בנק שמתוכם יתרמו הכספים לארכיאפיסקופיה באתונה. אדם אחד מת כאשר נסחב בשיטפון, ומספר יישובים, בארות, מאות הקטרים של שטחי מרעה ואדמות חקלאיות בכמעט חצי מרומניה נפגעו השבוע משיטפונות שהפכו להרגל בלתי רצוי של קיץ לא טיפוסי.
חודש יולי, שנחשב לקרירי ביותר ב-34 השנים האחרונות, התאפיין גם בטמפרטורות אוויר מתחת לממוצע ובמשקעים כמעט מדי יום, והמטאורולוגים הנפיקו ברצף התראות מסוג קוד צהוב או כתום מפני גשמים כבדים, רוחות עזות וסופות. כבאים וכוחות הצלה צבאיים התערבו על מנת לסייע לאזרחים ולטפל בפגעי מזג האוויר הקשה. הממשלה הודיעה כי תספק סיוע חירום עבור יישובים שנפגעו משיטפונות, והורתה לרשויות המקומיות לנקוט בכל האמצעים על מנת לסייע היכן שידרש. וירוס קדחת החזירים האפריקאית ממשיך להתפשט ברומניה ולהסב נזקים עצומים ליצרנים במאות מיליוני יורו. קרוב ל-440 מוקדים התגלו מתחילת השנה עד כה, ובם במחוז טולשה, בדרום מזרח. עשרות אלפי חזירים הומתו, והובלות בשר חזיר ומוצרי בשר חזיר הוגבלו. קדחת החזירים האפריקאית פוגעת אך ורק בבעלי חיים, לא קיים טיפול או חיסון, אך לדברי המומחים אינה מועברת לבני אדם.